עדיין בפריימריז בארצות הברית. אנחנו נרחיב עכשיו על הקהלים המיוחדים, נקרא לזה פילוחים, נשים, צעירים, מיעוטים, עוד קבוצות. נעשה את זה בעזרתו של דוקטור אודי זומר, מומחה לפוליטיקה אמריקנית, אוניברסיטת תל אביב, איתנו באולפן בתל אביב. ערב טוב לך דוקטור זומר. ערב טוב. נתחיל אולי בפילוח נשים גברים, ועל פי מי תגיד, מי מפלח אותם ככה ועל פי איזה סקר? טוב, יש, קודם כל, הסיפור הזה של נשים הוא סיפור מאוד גדול, כן? כי לכאורה אנחנו ברגע היסטורי בפוליטיקה האמריקאית, אישה ראשונה עומדת להיות מועמדת של מפלגה מרכזית לנשיאות, ואולי באמת תיבחר להיות נשיאה, אחרי הנשיא השחור הראשון זה עניין גדול, ועושה רושם שהנשים האמריקאיות לא לגמרי נכנסות לזה. אם מסתכלים על סקר של CNN מלפני יומיים, אפשר לראות שהפער בין סנדרס לבין הילרי קלינטון הוא הפער עדיין עומד לטובת סנדרס. כלומר, אומרת, נשים מעדיפות את סנדרס ככלל. ככלל, ואם מסתכלים, עושים אפילו פילוח עוד יותר מדויק של העניין הזה ומפלחים את זה לפי גיל, אז אפשר לראות שהנשים הצעירות, המילניאלס, כן, בעצם לא חושבות, לא דחוף להם לבחור בהילרי. עכשיו, הילרי השתמשה בכמה כלים כדי לנסות לגייס אותם, כן? היא הביאה את לינה דנהם, היא בנות, לא כל כך עבד, עשתה תיקון תותחנים, כן? הביאה את מדלן אולברייט, שמבוגרת מלינה דנהם בטח כמעט פי 3.5. מה, יש לה גם צ'לסי בבית, יש לה צ'לסי בבית, והנה, אפשר לראות פה על המסך כרגע, כן? אפשר לראות מצד העמודות האדומות, זה תמיכה בקלינטון, העמודות הכחולות זה תמיכה בסנדרס בניו-המפשר. אפשר לראות שאצל גברים סנדרס שולט בצורה מאוד דומיננטית, אבל גם אצל נשים בסופו של דבר הוא מוביל. צריך לזכור, כן, שמדלן אולברייט הבטיחה שיש מקום מיוחד בגיהנום לנשים שלא מסייעות לנשים אחרות, ובינתיים לא לגמרי ברור אם זה יעזור. כמובן שמעניין לראות אולי הדעה של לחגה, אולי יותר מעניינת משלי בעניין הזה, כן, כאישה שנמצאת במקום מרכזי בציבור. אבל אני רוצה להבין, תעזור לי להבין למה. למה, א', נשים ככלל נוהות יותר אחרי סנדרס, ובית, למה נשים צעירות נוהות אחריו יותר? תראי, המילניאלס, הנשים האלה שבנות בין 18 ל-35, הן נשים שכרגע הדבר הכי דחוף להם העניין הכלכלי. יש להם תחושה שבניגוד לדור של ההורים שלהם, הם לא יגיעו לרמת שפע, לרמת רווחה כמו ההורים שלהם, כנראה שהם יגיעו להרבה פחות. יש להם חובות מהקולג', הם לא מרגישים שיש להם איזשהו אופק כלכלי. סנדרס, העניין המרכזי שלו, הוא מדבר על המהפכה הכלכלית, כן? לפרק את הבנקים, לפרק את וול סטריט, לפרק את התמיכה של הכסף הגדול בקמפיינים לבחירות בארצות הברית, וזה משהו שמאוד מאוד מדבר עליהם. הם גם גדלו במציאות שבסופו של דבר נשים יש להם פריבילגיות, יש להם אפשרויות, הם לא מרגישות שיש איזושהי דחיפות. האימהות שלהם, הם גדלו בתקופה אחרת, והן אומרות, אנחנו חייבות שזה יקרה עכשיו, והילרי קלינטון היא הבן אדם שיכול לעשות. יכול להיות שגם לא ממש מעריכים אותה, נגיד, אל ההישארות שלה לצידו של בעלה אחרי פרשיית מוניקה לוינסקי. חושבים שאישה עצמאית הייתה צריכה לנהוג אחרת, או אולי זאת העובדה ש... דבר ראשון שאמרת, את יודעת, זה דיון מאוד מעניין, דיון פילוסופי פמיניסטי אפילו, הייתי אומר, כן? האם זה שביל קלינטון עשה את מה שהוא עשה, והילרי קלינטון הגיבה כמו שהיא הגיבה, צריך להאשים אותה, והיא צריכה בעצם לשאת באחריות גם על מה שהוא עשה? אני לא יודע בדיוק, אבל יכול להיות שזה בהחלט משפיע על דעת הקהל. ובאמת יש תחושה עם הילרי קלינטון, שגם ב-2008 וגם עכשיו, על הקמפיין טרייל, מה שנקרא, כן? בתוך הקמפיין היא לא מאוד מוצלחת. אולי בסך הכל הייתה מזכירת מדינה טובה, אולי בתור סנטורית היא הייתה טובה, אבל בתוך הקמפיין היא לא מצליחה לשכנע קהל של לכאורה, אנשים, כן? היה אמור להיות לה מאוד מאוד פשוט, מאוד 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 נגישות, מאוד מאוד... זה הקהל שקלאסי שהיא תצליח להשפיע עליהם. בוא נדבר על העצמאים. עצמאים במובן כאלה שהם לא בהכרח סגורים במפלגה כלשהי. בדיוק, טוב. אוטומטית. זה סיפור קריטי לניו-המפשר, כן? צריך לזכור שניו-המפשר באופן היסטורי הרבה פעמים מפתיע, כן? ב-2008 אובמה מגיע לשם, מוביל בסקרים יום לפני, הנה אפשר לראות פה את הפילוח, רק נעבור עליו מהר, כן? עוד פעם, הקו האדום זה קלינטון, הקו הכחול זה סנדרס. אפשר לראות שבכלל הבוחרים סנדרס מוביל במשהו כמו 15%, אוקיי? אצל הדמוקרטים ההבלה שלו היא ממש מינימלית בתוך טווח הטעות, ואצל עצמאים הוא מוביל באופן מאוד מאוד דומיננטי. עכשיו, למה זה חשוב בניו-המפשר? כי העצמאים, בניגוד להרבה מדינות אחרות בארצות הברית, יכולים לבחור האם הם הולכים להצביע עם הדמוקרטים או עם הרפובליקנים, והם לא מודיעים על זה מראש. הם יכולים להודיע על זה בעצם בדקה שבה הם בוחרים, ואחרי זה לחזור להיות עצמאים. עכשיו, זה מאוד מקשה גם על הסוקרים לזכור, וגם זה יוצר פה איזה משחק אסטרטגי פוליטי מאוד מעניין בין המפלגות, כיוון שהעצמאים הם גם מתעניינים בצד הרפובליקני, לדוגמה בטראמפ, וגם מתעניינים בצד הדמוקרטי, בסנדרס. עכשיו, לדוגמה, אם הילרי קלינטון תצליח לגרום למצב, או בסך הכל הקמפיין שתצליח לגרום למצב, שהעצמאים הולכים לרפובליקנים בשביל להצביע לטראמפ,
כמו שראינו בגרף קודם, הסיכוי שזה יחליש, את מי שזה יחליש, יחליש את סנדרס, כי בקרב הדמוקרטים, שהם בטוח שהם יצביעו בתוך המפלגה הדמוקרטית, לקלינטון יש פער מאוד מאוד קטן, והמגמה הולכת לטובתה בינה ובין סנדרס. מה לגבי מיעוטים? למרות שניו המפשר היא לא באמת מדד מייצג למיעוטים, וההצבעה הבאה לא תרח יצביעו מיעוטים בהמשך. המיעוטים הם קבוצה קריטית, בייחוד במפלגה הדמוקרטית, אולי בכלל בבחירות הכלליות בארצות הברית, כן, אבל בטח במפלגה הדמוקרטית, זה נכון, אנחנו מדברים בשבוע האחרון על איווה הרבה ועל ניו המפשר הרבה, צריכים לזכור שמבחינה דמוגרפית זה שתי מדינות שממש לא מייצגות את המציאות בארצות הברית, מעל 90% מהאנשים שם הם לבנים. איפה המיעוטים יתחילו להיות מאוד חשובים, בטח במפלגה הדמוקרטית, במדינות הדרום. עכשיו, מסתכלים על הרצף של הפריימריז, כן, הרצף במדינות בתקופה הקרובה זה בדיוק מדינות הדרום, מדינות הדרום, מדינות כמו דרום קרוליינה ומדינות אחרות. ובעצם בקרב הקבוצות האלה לקלינטון יש יתרון מאוד משמעותי, ובאמת מסתכלים על הסקרים, היתרון שלה הוא יציב ומאוד ברור במדינות האלה. מסתכלים על הצד הרפובליקני, העובדה שמדינות הדרום הן מדינות שמופיעות יחסית מוקדם ברצף נותן יתרון דווקא לקיצוניים, כן, כאלה כמו טד קרוז בצד הרפובליקני. המצביעים הרפובליקנים בדרום הם מצביעים יותר דתיים, יותר שמרנים, יותר ימניים, וטד קרוז יכול בתקופה הזאת לצבור לעצמו איזשהו יתרון שאחרי זה יהיה מאוד קשה להדביק אותו. כן, זה לגבי המיעוטים. ככלל, מה התחנה הבאה אחרי ניו המפשר? דרום קרוליינה. דרום קרוליינה. כלומר, בסוף התחנה הבאה ואלה שבאות אחריה, הם אלה שיכריעו, ולא הנקודה הזו, שבנקודה הזו גם נראה אנשים שנושרים מהמרוץ, ויש אנשים שמחזקים את האחיזה שלהם בצמרת המפלגה, וכנראה גם יהיו אלה שישארו לאבא, אולי גם ייקחו אותה. בדיוק. המילה החשובה פה זה מומנטום, כן? אנחנו מזכירים בפוליטיקה, בספורט, כן? מומנטום זה דבר מאוד מאוד חשוב, מאוד מאוד מרכזי, וזה בעצם התפקיד של איווה וניו המפשר. בעצם, באיווה וניו המפשר, אחרי המרוצים האלה, בדרך כלל אנשים מתחילים לנשור, אצל רפובליקנים כבר ראינו, כן? אחרי איווה נשרו שניים, שלושה מועמדים, האלה היותר שוליים. אז במובן הזה אנחנו נראה, יש סיכוי שנראה אחרי הבחירות היום עוד יצרות של השדה המועמדים הרפובליקני, אבל אם מסתכלים על הרצף לאורך זמן, צריך להבין שהרצף הזה לא בהכרח נותן לנו, זאת אומרת, יכול להיות מצב, בייחוד בצד הרפובליקני, שבו בסופו של דבר לא יהיה לנו איזשהו מעמד ברור שמוביל את המרוץ, אפילו ככל שנתקרב לסוף המרוץ לבחירות הגדולות באפריל בניו ג'רזי ובניו יורק, ביוני בקליפורניה, והם עשויים אפילו להגיע למצב, הממסד הרפובליקני עשוי להגיע למצב שבו בכינוס המפלגתי באוגוסט, מתי שאמורים להכריז על הנשיא המיועד או המועמד לנשיאות, בעצם לא יהיה מועמד ברור, וזה עשוי ליצור כאוס מאוד רציני ולפגוע כמובן אנושות בסיכוי של המפלגה הרפובליקנית לכבוש מחדש את הבית הלבן. אוקיי, תודה רבה לך על הדברים, דוקטור רותם זמר. ערב טוב. 40...